לא מעט נהגים מוצאים את עצמם במצבים בהם הם עדיין נדרשים לתת דין וחשבון על עבירות שלא ביצעו. מה הסיבה לכך? טעויות טכניות באמצעי האכיפה הטכנולוגיים. אז איך אפשר לפעול כך שלא נאבד את הרישיון שלנו? בנושא הזה אנחנו רוצים לצרף אלינו את עורך הדין ערן דמרי. דמרי או דימרי? דימרי. מומחה לענייני תעבורה, דימרי. מה שלומכם? מה שלומך, ערן? בסדר, תודה. אני למדתי מהתחקיר איתך שיש המון אמצעי אכיפה אלקטרוניים שבכלל לא ידעתי על קיומם. מה למשל את הדבורה. מה זה הדבורה הזאת? אז בואו ננסה להסביר לכם מה זה. תסביר לכולם, רק אגיד שאני כתבת תחבורה, אז מכירה ועוד איך, אבל תסביר לנו. אז ככה, היום כדי לאכוף מהירות מופרזת, שיפגוש אותך שוטר, יש שני אמצעי אכיפה. אחד את הממלז, את המד לייזר שכולם מכירים, ואת הדבורה. המד לייזר אנחנו מכירים אותו, הוא יורה עליך לייזר, חוזר, מחשב את המהירות. אבל הדבורה עובדת בצורה אחרת. השוטר יכול להיות בנסיעה, גם בנתיב הנגדי, ויש לה שתי אנטנות לדבורה הזאת, היא עובדת על מקם. והבעייתיות פה, שהמקם סורק את הרכבים, מתביית על רכב, והשוטר, כשהוא עוצר אותך, הוא צריך להעריך את הרכב שהוא עצר. עכשיו, מה הבעיה במקם שעובד על טכנולוגיית דופלר, למשל? מקם, מטוסים עובדים איתו, אז שוטר חייב לוודא באותו הרגע שמטוס לא עובר, או שאין מנחת ליד, או שרכבת לא עוברת באותו רגע, כי אז המקם יקלוט את הרכבת והוא ישית עליך את העבירה. ומה שקורה, אחד הדברים ששוטר חייב לוודא בעבודה של אכיפה עם דבורה, זה שאין מסביב לרכב ברדיוס של 50 מטר כל רכב אחר. ואז תחשוב, גם אם הוא בא אליך מהנתיב הנגדי, מה קורה? הוא קולט אותך, אתה בינתיים נוסע, עד שהוא עושה עליך פרסה, עוצר אותך אחרי 2 קילומטרים, ונוצרת תופעה של טעות בזיהוי. היה לי עכשיו תיק של 215 קמ"ש במקום 80. ניהלתי הוכחות, חקרתי את השוטר, הצלחתי להוכיח שהשוטר פיברק עליו את העבירה והדגימה היא לא שלו. הוא אמר בקשר שלו, כן, הייתה איזה קופרה, אמרתי נלך עליה. והם יצאו לטיול של שיירה של קופרה, הצלחתי להביא ראיות מכל המצלמות של הקופרה, של הקופרה, שבזמן שהוא אכף אותו, הם בכלל היו 5 קילומטר לפניו, ירדו להפסקה של 2 דקות לעשות צרכים, ורק אחרי שנסו, הוא הגיע אליו ואכף אותו. איך התיק הזה הסתיים? 600 שקל קנס. מה מתחם הענישה בתיק הזה? מעל 2-3, וגם רצו אפילו השלץ במצב הטוב, אולי עבודות שירות. ובסיטואציות של 215, מחלטים לך את הרכב, מכניסים אותך למעצר, מגישים בקשה לפסילת תום הליכים. את כל השלבים האלה עברנו, ובסופו של דבר תיקנתי את העבירה למהירות בלתי סבירה, כי הוא אמר, נסעתי אולי 110, 115, והוצאנו אותו. אבל הוצאנו אותו לאחר ניהול הוכחות. כן. עד כמה המצב מסובך יותר כשאנחנו מדברים באמת על מד לייזר? תראה, בממלז יש בעייתיות אחרת. שהשוטר, את מכשירי האכיפה צריכים לחייל לפני שהם יוצאים, גם בתחילת משמרת וגם בסוף משמרת. בואו נצא מנקודת הנחה, מפגש עם שוטר ואזרח הוא לא מפגש נעים. גם אם אתה תהיה הכי חזק שבעולם, בא אליך השוטר, אומר לך, אתה יודע על כמה נסעת? או אתה יודע כמה מותר פה? עכשיו, למה הוא שואל אותך? לא כדי לדובב אותך, כדי להקליט אותך במצלמה. שתמסור ראשית הודעה. חבר'ה, אפשר להגיד, נסעתי כחוק. תנו למכשיר לעשות את העבודה. הם משתמשים במכשירי אכיפה אלקטרוניים, יש להם ראייה רשמית שקיבלו אמינות בפסיקה, ומפה אנחנו עכשיו צריכים, זה השלב שהנהג עצמו צריך לאסוף ראיות, גם אם הוא חושב שהוא לא נסע במהירות הזאת. ובלייזר, אתה חייב להיות, במד לייזר, מעל 100 קמ"ש כמעט לא עוצרים אותך במקום. אז הוא צריך להניע את הרכב, כאילו אם הרכב לא מונע ניידת, לנסוע אחריך. תחשוב שיש לך איזו כניסה של מחלף, שפתאום רכב אחר באותו צבע שלך, או אתה נכנסת ורכב אחר נאכף, לבן, לא משנה, סוזוקי, מה שזה לא יהיה, והוא עצר אותך. הוא בא מראה לך את המדידה. לך עכשיו, תנסה להתמודד עם סיטואציות כאלה. וואי, אני חושבת שכל כך הרבה אנשים נתקלים במצבים כאלה, ומה שאתה אומר פה עכשיו הוא כל כך חשוב, כי אפילו אני לא ידעתי
מה אני צריכה לענות, או מה כדאי להגיד לשוטר שעוצר אותי ושואל אותי את השאלה, אם אני יודעת על כמה נסעתי, אני יודעת כמה מותר לנסוע פה? בדרך כלל ששוטר עוצר את חן, זה כן, אני מוכנה להצטלם. כן, כן, תעשה איתי סלפי. אפשר לשאול שאלה, מה אחוז הטעויות שאתם מוצאים? זאת אומרת, האם זה משהו, 1-2%, שאוקיי, זה סביר, או פתאום תגידי 30-40, שזה בעייתי מאוד מאוד. תראה, אחד הדברים שכשאתה מנהל תיק, יש לנו את דיני הראיות. ואחד הדברים שאתה צריך באמת לבחון אותם, אם השוטר עשה את העבודה כהלכה. בסדר? גם אם זה אתה וגם אם הוא אכף אותך, אם הוא קייל את המכשיר, אם הוא עמד נכון, כאילו הסתכל לכיוון שלך, לזר עליך, להיכן הוא לזר, היית לבד ברכב, לא היית, ובסופו של דבר הם כושלים, כי הכי קל זה לצאת למשמרת, לקחת את המכשיר, ובסופו של יום להתחיל לעבוד איתו. וכן, קוראים, לא מעט. אתה אומר, זה לא 1-2%. אנחנו נמליץ לכם, הצופים שלנו, קודם כל לנסוע כחוק. זה הכי ובאמת, חשוב. שאנחנו מאמינים ברוב השוטרים כמובן, אבל כשתצטרכו, טוב שיש עורך דין שמבין את העבודה. וההמלצה הכי טובה לכולם, תקנו מצלמת רכב. יום אחד היא תהיה החברה הכי טובה שלכם. עורך הדין ערן דמרי, תודה רבה. תודה רבה. 13